כן, אורות התקיעה ממלך. הרבה נשמות נידחות בין האומות שוות לכנסת ישראל בעקבות המשיחה, וכוח העיכול אינו מספיק בהתחלה להופכם למזון מבריא, ומזה נצמחה מחלה של חוצפה. אבל היא רק מחלה עוברת, וחיל גויים תאכלו ובכבודם תתאמר. אז מה אנחנו רואים כאן? הבנתם משהו? כן? לא? טוב. מה? ביזיון לשמות. בפשטות הוא מדבר על גרים. כן. אבל לא רק. קודם כל גרים. יש כל מיני נשמות שהיו איתנו בהר סיני והסתובבו בכל מיני אווירים, ובלקראת הגאולה הם שוב חוזרים אלינו. או יהודים שנדחו בין האומות, שהתבוללו, ועכשיו הם חוברים שוב למהלך הלאומי שלנו. מתוך הגיור? לא, אני אומר שניים. או גרים, או יהודים שהתבוללו, נטשו לחלוטין את כל דרכי התורה ובת שמיים וכו', והתנתקו מעם ישראל אפילו, ועכשיו המהלך הלאומי קסם להם והם חוזרים. אבל הם מביאים יחד איתם תפיסות של תרבויות גויים, ומערכת העיכול הישראלית היא קצת רגישה, קשה לה להקל את התכנים האלו, וזה יוצר בעיות. יש כאבי בטן, יש הקאות וכו'. וזה החוצפה. כל התסיסה הפנימית הזו במהלך העיכול גורם תסיסה, וזה מה שגורם את החוצפה. כלומר, הם מביאים ערכים שהם נוגדים לחלוטין את ערכי המוסר ואת האמונה ואת יראת שמיים, והערכים האלו נבלעים מתוך כנסת ישראל ומתסיסים לגלל. זה הסבר עמוק של מקור החוצפה בעקבות המשיחה. עכשיו בואו נראה עוד פסקה שהוא מפתח את זה הרבה יותר, שלמדנו לפני כמה שנים. פסקה קו ב', ונעזור אחורה קצת. תסתכלו. ועוד התחייה? עוד התחייה קו ב', כן, עמוד עין ה'. אש האהבה הטבעית לאומה שקיימת בדור, טבעית, כלומר כמו כל עם, ולתחייתה ההולכת ומתגדלת בארץ ישראל ועל ידי ארץ ישראל. זאת אומרת, הנה עכשיו, אחרי שיהודים שכחו מעמם ושכחו מארצם, הם מתעוררים לכך, רוצים מארצם, ועצם אוויר עד ארץ ישראל מביא אותם ליותר רוח לאומית. אז זה בהתחלה, זה נראה דבר טבעי, חולוני, כעתק הדבק מאומות אחרות. והחידוש של הרב, תתלקח בגאון עוזה יחד עם אש השם. כלומר, זה מתחיל במהלך לאומי חילוני, לכאורה. אחרית התהליך הזה, אומר הרב, אש השם. זה יגיע לידי אש השם. אש הקודש, של כל תואר אמונה ועוצם חוסנה וגבורתה. אין עוז אל התורה, וכל זה יחזור. בתקופה שהרב כותב את השורות האלו, זה נשמע עזוי ואוטופי על החלוטין. כי אז כל המהלך היה ממש אנטי דתי מובהק, וניתוק מוחלט מהאמונה. היום ברוך השם, חסדי השם עלינו, מרכז התורה העולמי ובארץ ישראל, ורוב רובה מוחד של רומה מחובר לתורה, למסורת, יראת שמיים, והם רוצים בזה ומתעניינים בזה. לא רעב ללחם ולא צמא למים כי נשמע דבר השם. אנחנו נמצאים 100 שנה אחרי שהפסקה הזאת נכתבה. אז זה לא היה מובן באליו, יכולו לעשות לחשוב שזה סתם על קרן הצבי, כלומר סתם הבטחות שווא, מה שהוא אומר. אבל הוא בוודאות מוחלטת מתוך רוח קודשו,
הוא מבין שהתהליך הראשוני הזה, שהוא נראה חולי, שהוא נראה לאומי חילוני, סתם, אחרי שכן למצוא משותף תרבותי בארץ געגועים, נוסטלגיה לארץ היסטורית, שזה פחות או יותר היסודות של הצילות, וביטחון, זה מצד התודעה שלהם. אבל הוא רואה את המהלך האלוקי שפועל דרך התודעה הקלושה הזו, ובוודאות הוא מודיע לנו שהדבר הזה יביא לידי אש קודש. עכשיו, מה שקשור בפסקה שלנו עכשיו, פיזורי אמונה אלוהית, מה זה אומר לכם פיזורי אמונה אלוהית? מה זה פיזורים? כלומר, לא רק יהודים התפזרו בין הגויים, גם רעיונות יהודיים, ישראלים אותנטיים, הלכו לגולה יחד איתנו, והתפזרו בין העמים, ונקלטו אצל העמים. המון איך כמוסר, התפזרו בין הגויים. גם דרך כתבי הקודש שלנו, גם דרך הסילופים של כתבי הקודש שלנו, כלומר נצרות ואיסלאם, אבל איך שלא יהיה, המון המון רעיונות של עם ישראל, של אמונה, של תקווה, של אופטימיות, של מוסר, של יושר, כל זה יתפזר על הגויים. זה נקלט אצלם, נזרע אצלם, וזה עשה פרחים, זה צמח. אז כל פיזורי אמונה אלוהית, וכל תנחומותיה, כי האמונה היא מנחמת, זאת אומרת, היא לא מדברת על כליון העולם, אלא הדרבה, יש לה גישה מאוד אופטימית, שהעולם יתוקן מלכות שדאי, לעומת תפיסות אחרות, שאנחנו מגיעים לאפוקליפס, כחורבן העולם. אז פיזורי אמונה אלוהית, וכל תנחומותיה, והערותיה הרבות, למוסר, ליושר, לגבורה ולתקווה, לשלום, אנחנו מדברים על שלום העולמים, של הפסקת שיטת המלחמה בכלל, חיתות וחרבותם לעתים, ונחמת עולמים, שכבר נתפשטו בין גויים רבים ועצומים על ידי פיזורנו בין הגויים, על ידי התפשטות האמונות הנובעות ממקור כתבי הקודש, כלומר כמו הנצרות והאסלאם, וגם דתות אחרות גם במזרח הרחוק, הושפעו מאיתנו באופן סמוי או עקיף, והנה עכשיו הכל הולכים ושווים אלינו, מתכנסים לאוצרים. כלומר, הם חוזרים לפה עם פנים אחרות, קצת מעוותות, כי הם עברו המרה גויית, אבל זה גרעינים שלנו. כלומר, חוזרים לכאן יהודים עם כל מיני תפיסות. כל מיני אידיאולוגיות שנראות לנו משונות, אנחנו לא מכירים אותן, והן באים מאיתנו. כשאנחנו זנחנו אותן, כמו של גבורה. עם ישראל לא היה עם גיבור מאוד, עזים שבאומות. עכשיו, הממד הזה, הגבורתי, שכחנו אותו לגמרי. מה שאפיין אותנו בגלות, והייתה מפחד מכל על הנידף. היינו פחדנים. הגויים שהיו ממוקמים בארצם במצב נורמלי וטבעי, ינקו מאיתנו את הרעיונות האלו ופיתחו אותם, הפריחו אותם. ובתוך המהלך הזה של הפרחת הכוחות האלו, גדלו יהודים לאורם של אותם רעיונות. והושפעו מהרעיונות האלו. וחוזרים לארץ ישראל עכשיו. עם רצון של גבורה, של מה, של יוזמה וכו'. אז היהודים ששמרו לכאורה על אותנטיות המסורת היהודית, רואים אותם, ומי זה היהודים האלה? הם גויים. מה זה, יהודי מחזיק נשק? יהודי הוא ממלמל כל היום, פסוקי דילים, זה יהודי נורמלי, זה מחזיק נשק, זה גוי. אז מתאים ליהודים? טוב, הם שכחו שפעם יהודים גם יחזיקו בנשק. וזה שהוא מחזיק בנשק בגבורה והוא מוכן למסור את נפשו על עמו, שהוא למד מן הגויים לכאורה, אבל מאיפה זה בא? זה בא מישראל. זה דבר המרה, סגנונית, וזה אצלם, אבל אותם גרעינים
שהתפתחו בצורות אחרות שם, חוזרים לארץ ישראל. ומכיוון שזה בא בפרצוף חדש, זה גורם בעיית עיכול. לא מבינים מה זה. זה גורם תסיסה, זה גורם חיכוכים, מחלוקות עזות בתוך האומה. וככה כל מיני פירורי רעיונות ואמונות שהיו לנו, הלכו לשם איתנו, שכחנו אותם, נזרו בין הגויים, הם פיתרו אותם, ואחרי דורות רבים, יהודים שהתבוללו, שגדלו בתוכם, אימצו את אותם רעיונות, ובאופן פידי הם שוב חוברים לעמם עכשיו, ומחזירים את הרעיונות האלו הביתה, לקיבוץ גלויות של הרעיונות הישראלים. אבל עם פרצופים אחרים, הנה דוגמה שאמרתי, גבורה, למשל. מה, שתורת הלחימה לקחנו מהם? למשל. זה לא... לא משתיב לך, עמדו פה בראש צהל, נכון? יהודים מתבודלים. שגדלו בצבאות של גויים. ושהיו במהפכות של גויים. ונלחמו על רעיונות של גויים. והנה הם חוזרים. אז אלו שהיו משתיב לך, זה מה זה? זה יהודי זה? כי הם שכחו מה זה הפרצוף האמיתי של יהודי. אז זה נכון, זה לא בדיוק יהודי, אתה מבין? כי זה עבר המרה. אבל הרעיון של הגבורה למען עם ישראל, זה לא הגויים המציאו, זה כל ספר תהילים. דוד המלך, ואברהם אבינו וכו'. המכבים, מלא יראת שמיים שלו, ירוס מציאות נפש, על תקומת ישראל, על שמירת זהותו הייחודית וכו'. והקרבה של דורות על גבי דורות. תמיד אני אומר, בחנוכה אנחנו... מתענגים לאכול סופגניות ולסובב סביבונים, אבל הם אכלו קש. במשך ארבע דורות הם לחמו. בכל אב על ארז דווי משביע את בנו להמשיך בלוחמה. לא עניין של שמונה ימים שאוכלים סופגניות. את הממד העיקרי של חנוכה הוא קצת הלך לאיבוד פה. זה מלחמה. מלחמה על הזהות היהודית כמובן, אבל מלחמה. אבל שכחנו את זה. והנה עכשיו חוזרים יהודים מלא אומץ, רצון להילחם, למסור את הנפש. איפה למדו את זה? אצל הגויים. אבל מאיפה זה בא? מעם ישראל. דוגמה אחת. עם ישראל נתן את זה לגויים בהתחלה כשהם הגיעו למעגלים. שרידי ה... גם כל... שרידי המלחמה בארץ ישראל, שהובלו עם שרשרות של ברזל לחול, הם היו עדיין נורמליים. הם הורישו את זה. דיברו על זה, המסירות נפש הזה, השחישו את זה ביניהם, וזה משפע אצל אומות העולם, וגם הם למדו תנ"ך, הם קראו את מלחמות ישראל, קראו את הסיפור של המכבים וכו', והושפעו מכל זה, ואימצו את זה, ופיתחו את זה למענם, בתרבויותיהם הרעות, הם לחמו גם על חירות עמם, על הבנת תרבותם וכו' וכו'. ואחר כך יהודים שגדלו ביניהם ימצאו את הגישות האלה. ועכשיו הם מחזירים את זה הביתה. הרב גם החוכמות שבאו משלמו? הכל, הכל. כל מה שיש אצל אומות עולם זה בא מאיתם. שברור. היה משהו באומות עולם שהוא היה שלהם? אין. אז מה היה לפני? אתה שכחת את תורת ישראל. כן. למרות שלא הגענו. לא, למדתי... אני מתאר לעצמי שלמדת כל הספר, אז נשמחת על השיעור. נכון. המחזור שלי התחיל מאורות ארץ ישראל. לא, נדבר על אורות ישראל, לא ארץ ישראל. אורות ישראל, איזה פרק? פרק הראשון, פסקה ראשונה. כנסת ישראל היא תמצית ההוויה כולה. ברור? תמצית. עמוד קוף למד ח'. ובעולם הזה נשפט תמצית זו באומה הישראלית ממש. בחומריותה ורוחניותה, בתולדתה ואמונתה. תמשיך. זה ברור? וההיסטוריה הישראלית היא תמצית האידאלי של ההיסטוריה הכללית. ולכן, אין לך תנועה בעולם, לכל העמים כולם, שתמצא דוגמתה בישראל. כל מה שיש אצל אומות העולם, במקרו, זה קודם כל קרה במיקרו בתוך עם ישראל. עכשיו, למצוא את הקשר בין האירועים, צריך לפעות רוח הקודש מהנבואה. כמו לפני השעיה שלי התחוממה עכשיו, קרה איזו תזוזה קטנה, מיקרוסקופית במוח. והיא גרמה את הרמת היד. אז אני סתם זורק כדי לסבר את האוזן, לא שאני מתיימר חלילה להבין,
כאילו נאמר, מה שגרם את מלחמת העולם, זה המלחמה הקשה מאוד שהייתה בתוך עם ישראל בין החסידות למתנגדות. קרע אדיר בתוך עם ישראל, מתח רב, שזה מופיע בגדול, ועושים מלחמת העולם. אתה יודע, מהפכה הצרפתית, היה איזה יהודי, איזה חשב על רעיון מהפכני של, של צדק. אחר כך זה מתגלגל, זה מגיע למהפכה תכדי עשרות אלפים הרוגים וזה, להביט את צדק העולם. אין תנועה בעולם שאין לה קודם כל דוגמתה בתוך המשרד. כי הוא המוח. תכף, מה זה הנושא שלנו? קצת ללך לאיבוד. וזה עמוד עינו, עין הית. מה היה לפני שהיה את המשרד? איך כל ה... הם חיו תמיד, תמיד הם חיו מאיתנו. תמיד עם ישראל היה הגנרטור שמזרים חיים לכל העולם. והערכים שלהם היו רדודים. זאת אומרת, אברהם אבינו התחיל להכניס ערכים לעולם. העולם היה ריק. הוא עמודו של העולם, הוא העמיד את העולם על רגליים. מה? היו מערכים, מערכים מצד כל האנושות. כן, בלי תוכן, בלי מוסר, אחר כך רוע. מי הביא את העולם לטוב? מערכים חיובים. אלף שנה טוב, הוא לא? כן. אדם הראשון, אבל אחר כך העולם הולך הלך והתדרדר. כן, שלא היה להם השפעה ממשית, שם ועבר וכו'. העולם הלך והתדרדר עד כדי חורבנו של עולם, מבול ודור פלגה. אברהם אבינו הוא עמודו של עולם. מה זה עמודו של עולם? כמו שכדי לעשות גינה שמים מעמיד. יש חלב, יש איזה חומר שגם מעמיד, נותן לו עמדה. טוב, אז נחזור. אנחנו בפסקה כף ב', עמוד העיני. אז פיזורי אמונה אלוהית וכל תנחומותיה, זאת אומרת מה שהיא גורמת נחמה לעולם, והערותיה הרבות למוסר, ליושר, לגבורה, לתקווה, לשלום, נחמת עולמים, שכבר נתפשטו בין גויים רבים ועצומים על ידי פיזורינו ולגויים, עצם המצאותם של יהודים בכל קצוות תבל, אז אם יקרינו, מתרבותה, מיושרה, ממוסרה, מעל עולם. זה מצד אחד, בעצם עובדת קיומם של יהודים בתוכם. מצד שני, על ידי התפשטות האמונות הנובעות ממקור כתבי הקודש, תנ"ך, תורגם בכל השפות, זה בסלר, בספר הכי נמכר עד עצם היום הזה. והנה עכשיו הולכים ושבים אלינו, מתכנסים לאוצרנו. מתלקטים עוד פעם בכנסת ישראל ושווים לתחייה על ידי המון נשמות חדשות של העם נברא. נשמות חדשות. זאת אומרת, פרצופים חדשים, חדשים ישנים. לא רגילים לראות יהודים כאלה. מה זה יהודי חקלאי, יהודי קצין? יהודי מוכר שעונים, זה מה שהוא יודע לעשות. מוכר בדים, מלווה בריבית, וכל היום מבית מדרש. נשמות חדשות. וגם נשמות חדשות ממש. אוצר חדש של נשמות. לכן אומר הרב, חלילה לנו, הצרפתים יחכו קצת, כי הם לא... הגעתי ממש באיחור. לא נורא, תנסו להבין קצת בעברית. כנסו, כנסו. חלילה לנו לחסום את הדרך בפני אור החיים. כי את הרבנים, הנאמנים לדבר השם, הדתיים, רואים אנשים משונים, כן, מוזרים, ייבדלו מתוך העדה הרעה הזו, תראה, הם לא, אין להם שטריים האלה, מין יהודים אלו, עוסקים את פעילויות מוזרות, שלא שייכים לעם ישראל, פשוט הם לא למדו תנ"ך, הם לא זוכרים שעם ישראל אחז בנשק, ועסק בחקלאות ובתעשייה, במחקר, וכל, כמו כל העם נורמלי, כל זה נשכח. זאת אומרת הרב, חלילה לנו לחסום את הדרך בפני אור החיים. לא ניבהל אם הזרמים נראים שונים בחיצוניותם. זה רק חיצוניות. אבל אור השם מאיר בהם. כי מה שחוזר עכשיו זה מגרעין של עם ישראל שהלך לשם ותפס פנים חדשות. אבל עכשיו זה חוזר הביתה. רוח השם נוססה בהם.
ייקח זמן עד שזה יתגלה. הלאומיות החולונית, זאת אומרת, המושתתת על תפיסה חולית, יכולה להזדהם בזוהמה רבה, שתחתיה הרבה רוחות רעים גנוזים. זאת אומרת, לא נהיה חלמנים, אנחנו ריאליסטים, יודעים, מכיוון שזה לא מבונה על תודעה יהדותית בריאה, אז בוודאות תהיינה לכך השלכות קשות מאוד, כפי שאנחנו רואים היום. זאת אומרת, משפט מושתת על רשע, על סברות אנוש, במקום שהמשפט לאלוהים הוא, באים אנשים חצופים, באים אנשים חצופים, זוחקים את המשפט לאלוהים, ומציעים אלטרנטיבה של משפט אנושי, על פי סברות, מחליטים לגנוב כסף מפלונין, את אותו לאלמוני. מי שמחה? איך אתה מעיד לעשות דבר כזה? עוד מזל שאין דיני נפשות. רק זה היה חסר. שבתי משפט החילונים פה ידונו בדיני נפשות ויוציאו להורג. אבל היא עיוורת. הצבעת אנוש. זה לא רוח אלוהים. אז זה אחד מהסימפטומים של הרשע של החולוניות שמדבר עליה. שמדבר על הנימוסים המקולקלים בפריצות וכו'. זאת אומרת, כל זה, ידענו שזה יקרה. זאת אומרת, אין מה להיבהל, זה סביר שזה יקרה אם זה מושתת על תודעה חילונית. אבל לא בהדוף אותה מתוך נשמת הדור נצליח. לא נחשוב שבזה שנסכול ונצעק וגבלת וזה, ונתנגד למהלך הזה, נציל את המצב. אנחנו צריכים להיות מלאי אמונה וענווה, שהקדוש ברוך הוא יש לו את הדרכים שלו איך להביא גאולת ישראל, ונכנע לדרכים שלו, ואנחנו נוסיף את שלנו. נוסיף תורה, נוסיף טהרה, נוסיף יראת שמיים, נוסיף צניעות, נטהר את המהלך של התחייה הלאומית. אבל בשום פנים ואופן לא נתנגד אליו, כי יד השם עשתה זאת. לא בהדוף אותה מתוך נשמת הדור נצליח, כי אם בהשתדלות נמרצה להביאה אל מקורה העליון. וזה אני פונה אליכם, כי אתם לומדי התורה בישראל, שתדעו לכם שעל כתפיכם העדינות מונחים כל האידאלים האלו. כלומר, זה תלוי רק בנו. לא לחלום שזה יבוא במקום אחר. היחידים שצריכים לקחת אחריות על מדינת ישראל זה לומדי תורה. לא לחשוב שבמקום אחר יבוא פתרון אמיתי לעם ישראל. הכל צריך לצאת מבית המדרש. ככל שאנחנו נתגדל בתורה, ביראת שמיים טהורה, באמונה אמיתית, בטהרה, בצניעות, ונחנך את בנינו לערכים האלה, ולא חלילה במערכות הקלוקולות של משרד החינוך, שמקריבים את בנינו למולך שם. צריך לגדל ילדים בתלמודי תורה. חד משמעית. אין מה לחפש שם. חינוך אין שם. יש בקושי הקניית ידע, גם זה חלש מאוד, יחסית לארצות אחרות. אני בא מצרפת, אני יכול להעיד לכם שמה שיש פה זה מילה תתרמה זה ביזיון. זה אפילו לא מתחיל להיקרא תתרמה. זאת אפילו בקניית ידע זה חלש מאוד. אני מדבר שאין חינוך בכלל. אין חינוך לערכים, אין חינוך למוסר, אין חינוך ליושר, אין חינוך ליראת שמיים. כלומר, יש פה איזה תרבות קלוקלת שמרעילה את בנינו. ואנחנו מלא אהבה לעם ישראל ויודעים שרק תורה שם החיים שלנו. ואנחנו חייבים כמה שיותר מהר להפיץ תורה בעם ישראל. בכל הכוח, במרץ בלתי נלאה. כל אחד צריך למסור את הנפש כדי להציל את המדינה מהכפירה. וברוך השם, אנחנו מצליחים. זאת אומרת, מצבנו היום הוא פי מאה יותר טוב ממה שהיה בתקופת הרב קוק. ובזכותו ובדחיפתו אנחנו ממשיכים לעבוד, וכל אחד צריך לקחת אחריות על עם ישראל ולהבין שרק בזה יגיע אל ישראל, לא במקום אחר. הם מסכנים, הם לא יודעים, אין לנו שום כעס עליהם, נרחם על אלה האומללים. צריך להזריק נשמה בתחייה הלאומית שלנו, שהיא מתחילה קצת להתנשף, במיוחד מהממשלה הזו
שהיא בריצת עמוק, היא עושה את הכל כדי למחוק לחלוטין כל זכר של יהדות, אבל לא אלמן ישראל, ונצח ישראל הוא ישקר, מצד אחד, מצד שני, מאיפה אנחנו יודעים שזה יצליח? אם נתאמץ זה יצליח. צריך נפשיל שרבולים ונעבוד. וצריך לצקת נשמה, צריך לעסוק בהחיית התחייה שלנו, שהיא ממש במצב של כמעט גסיסה, וכי טל אורות עליך, תורה, טל תורה מחייב. יש שמבינים את הגמרא הזו שרק לגבי תחיית המתים, כלומר מי שלא לומד תורה לא קם בתחיית המתים, אומרת הגמרא. לא, טל תורה מחייב. אבל לא, זה לא רק מדובר על אנשים שבבית הגברות, מדובר באנשים שהם גבורים בגופם, גבורים בתפיסתם המטריאליסטיים, מתים מתהלכים על שניים, אותם צריך לחיות, וטל תורה מחייב. כל מי שלנו מחובר באינפוזיה לתורה הוא מת מתהלך. מתוך אהבה עזה לעמנו, אנחנו חייבים להחיות אותו. הוא אהבה כפל כפליים למדינתנו, חייבים להחיות אותה ולתפוס את הנהגתה גם. היא חייבת להילקח מידי רשעים ולתן לידי צדיקים. כי עמך כולם צדיקים, ולכן רק הצדקות והקודש והערכים הטהורים של עם ישראל יכולים להנהיג באמת את מדינת ישראל לטובתם של ישראל. לא כל מיני קומבינות ולכלוכים לאנשים אינטרסנטיים, חלילה. זה אומר, אבל לא בהדוף אותה מתוך נשמת הדור נצליח, כי משתלות נמרצה בכל המרץ. להביאה על מקורה העליון, אנחנו יודעים מה זה מקורה העליון. הקדוש ברוך הוא מחזיר שכינתו לציון. זה המקור העליון של הציונות. אבל מה אפשר לעשות? הדתיים היו אצילים. התעצלו לענות לקריאה האלוקית הזו. והאחרים כן באו, בלי להבין, בלי לדעת בשם השם. ולא מדברים בלישנה דקות שבי איכות, בלישנה דקצר אדם, דעים ש... הם דווקא שמעו, וכמיטב הבנתם, או ליתר דיוק, כמיטב אי הבנתם, הם פועלים. אז אנחנו צריכים לדחוף את הרגלתו של המשיח. כי אם בהשתדלות נמרצה להביאה על מקורה העליון, לחברה עם הקודש המקורתי שלנו, של התורה, שממנו היא נובעת, שלא לא כל ספק, ממנו היא נובעת ואליה היא תגיע. רק תמיד הרב קורקו מתאר לנו מהלכים היסטוריים, מתוך ראייה פנימית, רוח קודשית, אבל הוא תמיד מזמין אותנו להיות שחקנים של אותו אירוע, ולא צופים מהצד. ככל שאתה מבין את גודל העלילה, כך גודל האחריות עליך, כי אתה מבין. עליו אין טענות, כי הוא לא מבין. עכשיו אתה מבין, כשאתה קורא אורות, זהו, אתה מגויס. כי אתה מבין, ואתה תיתן את הדין אם לא תפעל, כי רק אתה יכול להציל. כי מי שלא למד אורות, הוא לא מבין. אז מה, אין טענות לפעם מסכן, הוא לא יודע. יטענו כלפיו למה לא למדת אורות. אבל אין טענות שהוא פועל בצורה עקומה, כי אין לו את התיאוריה בראש. אבל אתה מבין את הכל כבר. אז איך אתה יושב בצד? אז בבית דין של מעלה יגידו לכם, קידמת את גאולתם של ישראל או לא? לא, חיכיתי. ספיתי מהצד. מה רצית לומר? הוא מדבר על דור המייסדים, שהם היו באמת בפרקטיקה הם בכלל לא קיימו תורה מצוות, נגד. נכון. אבל עמדה האידיאולוגיה. היה ציונות. אידיאולוגיה גויית. כן. אני אומר, היום הכפירה זה דווקא יותר מטעמי נוחות. עמי? הכפירה. לא, אל תהיה, כל כך בטוח. מה? אל תחשוב שיש היום פחות אידיאליזם. עדיין היחידות המובחרות מסרבים מתנדבים. יש הרבה אידיאליזם. המון. רק שהם לא מחברים מן האידיאליזם, הרצון לטוב שלהם לקודש. כי הקודש לצערנו מיוצג בצורה שפלה מאוד. עדיין רוב הקודש אמונות תפלות וסיפורי סבתות לצערנו. כמה מרבני ישראל היום באמת חושבים על גאולת העולמים? שזה מה שמטריד אותם יומם ולילה. כמה מרבני ישראל מבינים שגורלה של האנושות מוטל על כתפיהם? נער יספרם. ויש אנשים אידיאליסטים כאלו בעולם, בחברה הישראלית. אז הם לא יכולים לעלות על דעתם בכלל ששם הם ימצאו את המזור שלהם בתורה.
כשהם רואים את הנוף התורני המוצג בויטרינה. אתם מבין? אז זה לא מתוך שיפוץ, לא מתוך נחוץ. זה עדיין מאמר הדור תקף מאוד מאוד. והוא הולך ונהיה ויותר ויותר תקף. ככל שהם מתקדמים, נשמות עוד יותר חדשות צונחות לתוכנו. מאגר חדש של נשמות, ממש חדשות, שהקדוש הוא בחר בהם לדור של גאולה. יכול לסמוך על ריבונו של עולם שהוא יודע מה שהוא עושה לו. אם הוא החליט דווקא בדור הזה להביא גאולה, כי הוא יודע שזה הנשמות הכי טובות, הכי ראויות, הכי מסוגלות לכך. אז זה נשמות אידיאליסטיות מאוד. רק הם לא משערים בכלל שיוכלו למסור ביטוי לאידיאליזם שלהם בדת. כי הדת היא בחירה. חייבים להתגדל, להתגדל. גדלו לשם איתי, לרומם את המושג האלוקי, לרומם את האמונה הישראלית, ולהסביר אותה בממד לאומי, אוניברסלי וכו'. ולא כל מיני סגולות לכאבי בטן, לפנים זכרים ולפרנסה וכל מיני הבנים כאלו. זה מה? עם סגולה זה נהיה עם סגולות היום. כל קשקשה ממציא אותו, כל מיני דברים. נעשה מסיבת ברכות, מסיבת הפרשת חלה ומסיבת זה, וחוטים אדומים, כל מיני קשקושים שאין להם כל שחר, אין להם כל קשר מיהדות. וזה הכל הכי נשמע לצערנו. עושה סיבוב גברים, כל מיני עזיות. כן. אבל בחופה שאפשר שלא מאכלים אותם כמו שצריך, היא כמו שהסברנו מטוטלת וכמו מאמר הדור, או שזה עוד חוצפה נוספת? עוד דבר, עוד פקטור. למה זה מגיע בתור חוצפה? כי הם מביאים דברים שמורדים נגד הממסד הדתי. עכשיו אתה חושב שזה דבר שלילי? הם מחזירים ערכים ישראלים אותנטיים, שאומנם יש להם פנים זרות, ואז הם נלחמים על קיומם, להישתל בתוך האומה הישראלית. והקיבה התחלשה כי מזמן היא לא אכלה מזון כזה עוצמתי. אז זה עושה תסיסה בבלגן. גזים, כל מה שאתה רוצה. תמשיך את המשל, כמיטב הדמיון שלך. זה צורה של חמורו, וזה זה לא סתם, הוא לוקח את הדוגמה כאן. יותר לעצמי שהוא לא ימציא ומצא איזה בזורה. טוב, תהיו בריאים, סליחה על הקיצור השיעור. השמים הפקקים.